אפשר להתחיל. אוקיי. שלוצקה. קטינה. פיץ. פננה. ילדה אהובה. בטוחים שתהיה הבודקת הכי טובה בצה"ל. אם לא וכולנו רוצים לאחל לך בהצלחה. היי שלוצקה, מזל טוב על הסיום קורס, תעשי חיים, בהצלחה בהמשך, מת עליך יפה. פיץ אחותי האהובה, המון הצלחה בהמשך הדרך, אוהב ומתגעגע. בוא נגיד שאם אני אהיה עם הרמטכ"ל, אני אשן בשקט. אורצ'וק, בהצלחה, אוהבות אותך. טוב, אז אור חמודה, מאחלת לך ממש בהצלחה. מזל טוב על הסיום קורס, ואני מאחלת לך שתשמרי ממש ממש טוב על כל האישים שאת שומרת, ואנחנו אוהבים אותך, ושוב מזל טוב, נשיקות. סוף, נזין.